בוקר טוב, היום יום ראשון, השעה 7:50 בבוקר ואני בדרך לעבודה. באופן כללי, סתם שתדעו, אני ממש ממש לא טיפוס של בוקר, כאילו אני שבורה מהחיים, במיוחד שמדובר ביום ראשון, כאילו זה היום שהכי הכי הכי קשה לי להתעורר ולהתאפס על עצמי אחרי הסוף שבוע. בכל אופן, אני בדרך לעבודה. לא העליתי ולוג כבר שבועיים. העליתי סרטונים אחרים בערוץ, בטח ראיתם. וואו, כמעט עליתי פה על מישהו. אז בכל אופן, העליתי סרטונים אחרים בערוץ, סרטוני ביוטי, פור וכאלה, וקצת הזנחתי את הוולוגים ואת הדיאטה באופן כללי. יש כמה סיבות, זאת אומרת, זו לא סיבה אחת. הראשונה זה בעצם שהוולוגים פשוט קיבלו מעט מאוד צפיות. מה שכאילו קצת בייס אותי, כי לדעתי זה מאוד מאוד מעניין, לא יודעת, פשוט הוולוגים קיבלו פחות צפיות ממה שציפיתי, אבל אז אמרתי לעצמי, כאילו, מה נסגר איתך? כאילו, את לא פה. נוסה כבר! נו. ואז אמרתי לעצמי, כאילו, מה נסגר איתך? את הרי לא עושה את זה בשביל צפיות. מבחינתי, שיהיו על זה גם 100 צפיות. וגם אם זה עוזר לשניים, שלושה, ארבעה צופים, כבר עשיתי את שלי. ומעבר לזה שזה בראש ובראשונה עוזר לי, כאילו, באמת, אני חושבת על עצמי, ואני יודעת שזה באמת מאוד מאוד עזר לי ודרבן אותי, אז זו הסיבה השנייה. הסיבה השלישית זה שבאמת ממש ממש נתקעתי במשקל. כאילו, תקשיבו, יש לי מה לרדת. זה לא שאני צריכה לרדת עכשיו 5-6 קילו. אני מדברת איתכם על עודף משקל של 10-15 קילו. אז מבחינתי להיתקע כאילו בשלב כל כך מוקדם ממש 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 ביאס אותי ועשה לי ממש ממש דאון. אז כאילו אמרתי, טוב, אולי אני פשוט אוותר. לא נעים שהם, כאילו, לא היה לי נעים שאתם כצופים תצפו בי פשוט תקועה, כאילו זה ממש ממש ביאס אותי. אז כן, זו הסיבה השלישית. בכל אופן, בשבועיים האלה לא ממש אמרתי, עליתי איזה קילו בערך, וכמובן שזה ממש ממש מבאס אותי. אני כן רוצה לחזור לעצמי, ואני כן רוצה להמשיך בדיאטה. וכן, זה קרה לי כבר שהתחלתי דיאטה ואז זנחתי אותה לאיזה שבוע. זה בסדר, זה לא נורא, גם אם זה שבועיים, העיקר לחזור לעצמך. אז היום, כן, חזרתי לדיאטה, ואני הולכת לשתף אתכם במה שאני אוכלת, ואני אשתדל לעשות ספורט כמה שיותר. ספורט ממש, וואי וואי, איזה כביש. יונה יאב, תתעורר. בכל אופן, ספורט ממש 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 עוזר לי בדיאטה. גם כשאני עושה ספורט, אז כאילו אני לא מרשה לעצמי לאכול שטויות, כי זה פשוט מרגיש לי, כאילו דפקתי לעצמי את כל המאמץ הזה של ספורט. אז אני אשתדל לעשות כמה שיותר הליכות, וזהו. אני מקווה שיהיה שבוע טוב, אני מקווה שיעבור לי סבבה. אני תכף כבר מגיעה לעבודה. אז זהו, שיהיה לנו אחלה שבוע. יוח, אני שונאת את יום ראשון. וגם לא הייתה לי חנייה ליד העבודה, אז חניתי רחוק. עכשיו אני הולכת ברגל. אוף. ולא נורא, אני שורפת קלוריות ככה לבוקר. לא שאכלתי משהו, אבל כן. 8 hours later. טוב, סיימתי לעבוד, ועכשיו אני בסופר. אני הולכת לקנות ככה כמה מצרכים לדיאטה, למה שאני רוצה לעשות. האמת שאני רוצה לעשות קוסקוס, בלי קוסקוס. זאת אומרת, אני צריכה לקנות כמה ירקות למרק של הקוסקוס. זהו, אני הולכת לקנות דלעת, קישואים, ירק, גזר. גזר יש לי, אז אני לא צריכה. חומוס גם יש לי.
קצת ככה ירקות של קוסקוס, ואני אגיע הביתה ואתם תראו איך אני מכינה את זה. כמובן כרובית, כי זה הולך להיות התחליף של הקוסקוס שלי. אז חשוב כרובית. טוב, אז חזרתי מהקניות. הוצאתי הכל ככה כדי לראות לכם מה קניתי. קניתי פה דלת, קניתי מבחינת הקוסקוס שאני הולך לעשות, קניתי קישואים, קניתי כרובית, שהיא, כמו שאמרתי, תשמש אותי במקום קוסקוס, אני הולכת לעשות קוסקוס כרובית, זה ממש ממש מגניב. קניתי שמיר, האמת שעם השמיר, אני הולכת לעשות משהו אחר, אני הולכת לעשות מלפפונים חמוצים. קניתי פה גבינת מוצרלה, אני אוהבת לשים קצת על חביתה כדי לגוון, אז קניתי. קניתי פה את הסימפוניה הזאת, 5% עם בצל ירוק, היא ממש ממש טעימה. קוטג' 5% וטעקתי מלאלה. שנה שעברה שעשיתי דיאטה של 17 יום, ממש המליצו לאכול איזשהו אקטימל עם חיידקים פרוביוטיים. אז הייתי, באמת שתיתי כאלה. אומרים שזה ממש ממש טוב. וחלב, קצת הפרסקים. מבחינת הקוסקוס אני הולכת לשים גם כמובן בצל וגזר וחומוס, אבל הכל יש לי, אז לא קניתי. אז אני הולכת לארגן פה, ותכף אני אראה לכם איך אני עושה את זה. טוב, אז בזמן שהמרק ככה מתבשל פה, אני הולכת לעבור לכרובית. הכרובית הולכת לשמש אותנו כתחליף לקוסקוס. כשטוחנים אותה, ממש יוצאים גרגירים כאלה שמזכירים קוסקוס. כמובן, זה לא הטעם של הקוסקוס, אבל זה ממש ממש נחמד, וזה מאוד מאוד בריא. אז מה שאני הולכת לעשות זה להכניס את זה לבלנדר הזה. סליחה. תקנו אותי, חברה שהיא תקנה אותי שזה לא בלנדר, שזה פוד פרוססור, או מעבד מזון בעברית. תגידו לי אם זה נקרא בלנדר או לא, אני קצת מבולבלת. בכל אופן, אני מכניסה את הכרובית פנימה, ואני הולכת לטחון את זה ממש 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 עד שזה יהיה גרגירי לגמרי. אז טחנו את הכרובית, וזה המרקם בעצם שאנחנו רוצות. זה ממש ממש גרגירי. ברמה של כמעט קוסקוס, הסוג העבה לפחות. מה שאני עושה בשלב הזה, אחרי שטחנו את הכרובית, אני הולכת להעביר את זה לכלי זכוכית, ואני הולכת לחמם את זה במיקרו, סוג של לרכך ולבשל את הכרובית, ואחרי זה אנחנו נסנן אותה, אני תכף אראה לכם. אז אני מכניסה את זה למיקרו, משהו כמו 2 דקות בערך, ואחרי זה נסנן. חיממתי את הקוסקוס במיקרו 2.5 דקות, הוא ממש ממש חם, הוא ממש ממש רותח, אני אתן לו קצת להתקרר, ואחרי זה אני הולכת לסנן אותו, כי הוא מלא נוזלים כרגע, ואין מסננת בשביל גרגירים כאלה קטנים. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם לוקחות איזשהו בד, אנחנו מעבירות את הכרובית דרך הבד, ואז בעצם כל הנוזלים יוצאים החוצה, אני משתמשת בבד הזה, אני רק אתן לזה להתקרר כמה דקות, ואז אני אראה לכם איך אני מסננת את הקוסקוס. לצורך העניין שמתי פה 2 כפות של כרובית על הבד, אני פשוט לוקחת את הבד הזה וסוחטת את כל הנוזלים של הכרובית, היא מוציאה המון המון נוזלים כמו שאתם יכולות לראות, כמובן אל תעשו את זה 2 כפות כל פעם אלא כמות יותר גדולה, פשוט יותר נוח לי לצלם במקביל בצורה הזאת, ופשוט לסחוט את המים מהכרובית. אחרי זה פשוט יהיה, הקוסקוס עצמו יהיה מוכן, אפשר לטבל אותו קצת עם מלח פלפל, למרות שהמרק מאוד מאוד עשיר, אז לפעמים אין צורך. אבל כן, אז אני הולכת לסחוט לו פה הכל, ואני אחזור אליכם. טוב, אני חייבת להגיד שזה תהליך קצת מעצבן, אבל תראו כאילו את המרקם, זה ממש גרגירי, כאילו כמו קוסקוס. והוצאתי מפה המון המון נוזלים, כמו שאתם יכולות לראות, וזה ישתלם, כי אחרי זה קצת יותר מדי מימי, אם מדלגים על השלב הזה.
אז כן, הקוסקוס שלנו בגדול מוכן, אנחנו רק מחכות שהמרה ככה ירתח. כמובן שאם אתם רוצות, אתם יכולות להוסיף לזה אוף, שזה תמיד מוסיף גם חלבון והכל. אני פחות אוהבת אוף שהוא מבושל, אז פשוט עשיתי את זה צמחוני, וזהו. אז ככה הקוסקוס נראה. האמת שממש ממש התגריתי לאכול. בצהריים לא אכלתי אוכל חם, אכלתי פשוט סלט עם טונה וגבינה. אז יש פה את הקוסקוס, ומה שכיף בו זה שבאמת אפשר לאכול אותו גם בצהריים, גם בערב, בגלל שהוא פרווה, אז זה לא ממש כבד. ואני אכתסים לי ככה איזושהי כפית של הסחוג הזה, כי אין כמו קוסקוס עם חריף. אני אשכנזיה, אבל אני אוהבת חריף. וזהו, נראה ממש ממש טוב. וכפיר אפילו לא שם לב שזה לא באמת קוסקוס, שזה עשוי מכרובית. אבל כמובן שיש טעם שונה, כן? בואו. אבל עדיין זה נראה לי אחלה. טוב. וואי, אני לא רואה כלום. השמש פה בדיוק בתוך העיניים שלי. אז היום יום רביעי, אני בדיוק בטיול עם קוקו, אני הולכת לעבודה. וואי, אני נראית כמו גופה היום, אין עליי איפור, יש עליי טיפה מייקאפ. אני פשוט קמתי ממש ממש מאוחר לעבודה, ואני מתכננת, כאילו לקחתי את האיפור איתי, ואני הולכתי להתאפר פשוט בעבודה. זה חוסך לי ים של זמן. אז בגלל זה אני נראית כמו מתה. ממש ממש מבאס אותי שאני לא מצליחה לצלם על בסיס יומי. כאילו, יש לי הרבה דברים שאני יכולה לצלם, אבל איכשהו, כאילו, אני שוכחת. סטלנית רצחה. לא משנה, אני חושבת שאני אלמד עם הזמן, או אולי שזה יישאר ככה. גם אני לא מאמינה שצריך לתעד 24 שעות יום-יום כל מה שאוכלים וכל מה שקורה. סוף סוף יש פה קצת צל. כמובן שעוד מעט החגים מגיעים, וזה קצת מלחיץ אותי, כל האוכל והכל. ממש ממש קשה לי בחגים. אני מרגישה שאני צריכה להוסיף עוד ספורט, לפחות פעמיים שלוש בשבוע. קשה לי, אני לא יודעת למה, אני מרגישה כמו איזה עגלה בלי מרכבה, אבל אני מאמינה שיהיה בסדר. אז נתעדכן. טוב, אני בהליכה, כמו שאתם רואות. אני הולכת לעשות הליכה של איזה שעה בערך, ואחרי זה אני אוכל ארוחת ערב. איך אני מנצנצת בתאורה הזאת. אז ניפגש בארוחת ערב. אבל לפני ארוחת ערב אני רוצה ללכת ולבקר את סנאוי. סנאוי זה החתול בשכונה שאני ממש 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 אוהבת אותו. היי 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 סנאוי, היי היי ברמוד. בוא, רק שתהיו בעניין שאני ממש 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 לא טיפוס של חתולים. אגב, יש גם אופציה להדליק פה תאורה במצלמה. בוא ננסה ונראה איך זה עובד. וואו, אוקיי, קצת טומאץ' שהייתי אומרת ככה בלילה בסוף יום עם כל הפגמים. The real life, motherfucker. בוא קטני, יש לך עיניים כחולות. טוב, אני צריכה לעשות הליכה, לא ללטף חתולים, למרות שיש לי עוד חתול בדרך שאני מבקרת אותו, ואותה יותר נכון, וקוראים לה מישמיש. אז כן, בוא נלך למישמיש. יש איזשהו מקום שאני אוהבת ללכת אליו, אני רוצה שתראו. יש פה תצפית ממש ממש יפה. אני לא יודעת כמה תוכלו לראות, פה הים בגדול. אז ככה זה נראה. וזהו, אני אוהבת לטייל פה. יש פה גם אוויר ממש ממש טוב ברחוב הזה. ביי. היי קטנה. אוי, סליחה. בואי, נפל עליה בקבוק. מה? את מגרגרת פיצית קטנה. טוב, אז חזרנו מההליכה, וככה נראית ארוחת ערב שלנו. יש פה פלטת ירקות שעשיתי. אז יש פה גמבה, יש פה עגבניה, מלפפון, אבוקדו, ביצה קשה, קצת שמן זית, מלח פלפל, הרבה פלפל. יש פה קוטג', יש פה גבינה בולגרית 5%, ויש את הפתית, כפיר כמובן אוכל עם לחמניה. זהו, אחלה ארוחת ערב, שותים סודה, וזהו, אז שיהיה לנו בתיאבון. קוקו, בוא. בוא, בוא פיצי קטני.
מתוק דוק. הוא יפה שלי, אמא. טוב, וואו, אני נראית כמו אלוהים ישמור. אז בקיצור, אכלתי ארוחת ערב, עשיתי מקלחת, ועכשיו אני עושה מסכה. האמת שאני לא מתה על המסכה הזאת, אבל כבר קניתי אותה, אז כאילו... זו המסכה הלבנה של גלם גלו, היא בדיוק מתחילה ככה להתייבש לי, היא מאוד מאוד שורפת לי על הפנים, ואני שמעתי שגם לעוד זה קורה. אני לא מתה עליה, אבל שיהיה. אז בקיצור, רציתי לדבר איתכם ככה לפני שאני הולכת לישון, כי אני ממש שבורה. רציתי לדבר איתכם על שני דברים. קוקו, לא, הוא התחפר מתחת לשמיכה, הוא ממש חוצפן. אני ממש ממש מתלבטת עם כאילו לפתוח ערוץ בנפרד, לבלוגים, כי אני שמה לב שהקהל שלי באיפור זה לא הקהל בבלוגים, אז תגידו לי מה יותר נוח לכם, אם זה לא מפריע לכם שזה כאילו יהיה באותו ערוץ, או אפילו לעשות איזשהו פלייליסט או משהו, אני צריכה לחשוב על זה, אז תעזרו לי. הדבר השני שרציתי ככה לדבר איתכם ולשתף אתכם, זה באופן כללי על כל מה שקשור ביוטיוב. אני לא הרבה זמן ביוטיוב, ו... לא ידעתי הרבה דברים עד שנכנסתי לעולם הזה ולשים לב לכל מיני דברים. וכאילו מרגיש לי, ממש חשוב לי לדבר על זה, האמת שעשיתי על זה סרטון שלם של איזה חצי שעה, הוא פשוט נמחק לי איכשהו. אז בקיצור, חשוב לי לדבר איתכם על זה שאני כאילו קצת מרגישה שהיצירתיות פשוט נעלמה לה. כאילו פשוט אני שיניתי פוזיציה שיהיה לי יותר נוח. אז בקיצור, כאילו יוטיוב נהיה סוג של מסחרה כזאת גדולה, פרסומת אחת גדולה, ואני לא נגד לפרסם מוצרים, לעשות שיתופי פעולה, לקבל מוצרים לסקירה. להפך, אני חושבת שזה ממש ממש חשוב, וזה מאוד מאוד, זה מאוד מאוד עוזר ליוטיוברים, כי זה נותן תוכן והכל, וזה גם כיף מן הסתם. בואו נהיה כנים, אבל ברגע שיש לך ערוץ שהוא רק פרסומות ודברים כאלה, זה כבר פחות אותנטי, פחות נחמד, כאילו כל היצירתיות ככה נגנזת. אז באמת אני ממש ממש מתאמצת, כאילו, זאת אומרת, למצוא תכנים שאין אותם ביוטיוב, שבאמת משהו חדש, וזה מאוד מאוד קשה לי, אבל אנחנו נגיע לזה. אוי, המסכה מתחילה להתייבש לי גם פה. אז זהו, זה ככה באמת על קצה המזלג אני דברת איתכם. כל עולם היוטיוב נהיה ממש ממש אגרסיבי, אגרסיבי, אגרסיבי. ובאמת, אני חושבת שאלה שהם באמת יצירתיים וחושבים על התוכן שלהם ומנסים להביא משהו אחר, קצת נדחקים לפינה. אני כן חושבת שזה מאוד מגניב גם לחשוף חברות שהן יותר קטנות. אני כבר דיברתי איתכם על זה, אני חושבת, אבל זה דומה ממש ממש מגניב אותי, כאילו לפרסם איזושהי חברה שהיא לא מוכרת, מוצרים שהם ככה לא מוכרים, כי מה שאתם כבר רואות, אז כאילו אתם רואות, אם זה בפייסבוק, אם זה ביוטיוב, ובאינסטגרם, וחו וחו. אז זהו, טוב, יאללה, חפרתי של החיים, אני הולכת לחכות שזה יתייבש, אני אוריד את זה, ואני אעוף לישון, למה אני גמורה. אז לילה טוב. בוקר טוב, היום יום חמישי. האמת שלא הצלחתי להתאפק למחר ונשקלתי על הבוקר. ולשמחתנו ירדתי חצי קילו, שאני ממש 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 מרוצה מזה. אני ממש ממש מקווה שהחגים ככה לא ירסו לי את כל הדיאטה. אני ממש ממש רוצה ככה לחזור לעצמי. כמו שאמרתי בתחילת הוולוג, כן הזנחתי את עצמי תקופה. אז בסך הכל אני חושבת שירדתי 4 קילו עם הקילו שעליתי. אז כן. אז אני ממש מקווה שנהנתם מהוולוג. וכמובן נתראה בוולוג הבא. What?